אומרים שהכפר הגלובלי עושה את כולנו דומים, וזה נכון אם אתם חלק מהמיינסטרים. אבל הרשת דווקא מקלה עלינו להיות שונים, להתעקש על דרך החיים המיוחדת שלנו, כי תמיד נמצא שם שותפים. Some people say we're goofy, mysterious and spooky. Our neighbors think we're kooky, a homeschool family. למשל, רוצים לחנך את הילדים בבית? Unique. Geek. The parents are the tutors, we build our own computers. We never go to Hooters, a homeschool family. חולמים על בית מקש? אוכלים רק אורגני? מתים על חמוסים? אתם לא לבד. לכל שריטה יש קהילה שלמה שרק מחכה לחברים חדשים. Please, can Mummy have a kiss? Could I have a kiss? Please give me a little kiss. ואם אתם מתעקשים להביא לעולם את ילדיכם הרחק מחדרי הלידה הסטרילים והאטומים, הצטרפו אל אירנה קולוסובה מרוסיה. את שני ילדי הקודמים היא הביאה לעולם במימי הים השחור. את השלישי בחרה ללדת בים התיכון, בחוף הבונים. К сожалению, по-моему, возникло ошибочное отношение к родам. Беременную воспринимают как больную, а роды как болезнь. Все это результаты цивилизации. זהו, יש עכשיו לידה? מזל טוב. זהו. מזל טוב. אוי, מוי קרוס. והנה, ילד הים בא לעולם. הסרטון הזה צולם כבר ב-94, והתינוק כבר בן 16. ומאז קהילת נשות הלידה הטבעית רק גדלה ומתפתחת. לידה טבעית כמו שצריך, זה לידה במים. אם רק תקישו ביוטיוב לידה טבעית, תקבלו אלפי דוגמאות לסגנונות לידה מימיים. כולל כמובן לידה עם דולפינים.